מופלטה! צהריים טובים, שוב אתם כאן איתי בתוכניתי הקרויה על שמי מופלטה. קבלו את שמוליק השיפוצניק שלנו לטיפ השבועי. ייי! כמה נפלא שבדיוק הגענו לפינת הטיפים השבועית שלנו, כי היום הבאתי לכם טיפ משגע שקיבלתי מהנוער העובד והלומד. איך אתם נופלים על הרצפה כמו שמוליק שלנו ומשתפשפים ככה טוב ומופיעות לכם שריטות מעצבנות וכואבות כאלה. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לקחת בננה ככה, לא אוכל את הבננה סתם כי זה טעים, תעשות על הרטובה ואת הדפנות של הקליפה אתם לוקחות ככה ממש על הפצע וזהו, נעלם כלא היה. תודה לשמוליק השיפוצניק שלנו, ייי! עכשיו יש לי סיפור בשבילכם, מה שמוביל אותי לטיפ הבא. אתמול הוזמנתי לארוחת ערב אצל משפחת דולב, חברתי הטובה דנה. היא אירחה אותנו צורה דליקטסט. לפתע דנה שמה לב כי על החולצה הלבנה המהממת שלי יש כתמים צהובים כאלה, איכסה. וואי, זה היה כזה לא נעים. דנה מיד התעשתה והביאה לי את הטיפ הבא. עכשיו, בעלה של דנה גדול ממנה ב-20 שנה. טוב, נו, אתם יודעים איך זה בימינו ככה, עניין של כסף. יש שיניים תותבות לחבר שלה, לבעלה. שער אמרה לי, לקחה את חומר הניקוי של השיניים הלא, הוא הקוקידנט. הנה, זה הקוקידנט. עכשיו שמים את זה ככה בפנים. הופה. במגע עם מים ומעט סודה לשתייה ויין לבן, הכתמים נעלמים חיש מהר. אז דנה ליקירתי, תודה לך. כל הכיוונים. אוי, איכסה. אני מקבלת במייל קטע שמסביר איך להכין תחליף אקונומיקה ביתי וירוק. כמה תפוזים, זורקים את הקליפות שלהם, נסיר ככה, מכסים אותם במים, מרתיחים את המים, אמור להיות חומר ניקוי יותר טוב מאקונומיקה. הנסיין אפילו שפך אותם לכיור, והכיור שלו הביק. כך נאמר במייל. אז אני אישה טובה, הכנתי בדיוק לפי ההוראות, התחלתי לעבוד עם זה, כולל ניסוי של ניקוי כיור במטבח הלבן שלי, ואיזה חרטה, לא דובים ולא יער, סתם מים בניחוח תפוזים מבושלים. כל הכתמים בכיור נותרו כשהיו. כתמי השומן הקלים סירבו לרדת, וואלה מה זה התאכזבתי. מרגיז, כי בדיוק בגלל רעיונות כאבל שכאלה, יוצא שם רע על האג'נדה ירוקה. ואם אתם מקבלים כזה אימייל, אז קדימה לפח מחזור. ועכשיו בוא נאכל! איזה ריח! שלום לשף שלנו, חג שמח, מה שלומך? בסדר גמור. נמצא איתנו פה רוברטו אלדנטה, והוא הולך לבשל לנו היום. עכשיו, רוברטו שלנו נולד בקריות. את אומנות הקולינריה רכש במטבח של אמו. בוא, ספר לנו איך התחילה האהבה שלך לבישול. טוב, בשבוע שעבר ראיתי טלוויזיה, ופתאום לא היה לי מה לראות, ותפס אותי איזו תחושה כזאת של רעב, ולא היה לי שום דבר במקרר. אז הלכתי ככה, הלתרתי, אתה יודע, קצת יצירתיות, הבאתי קצת קטשופ, קצת טונה, קצת חרדל, קצת מיונז, קצת חומוס, וזה הרברתי, יצא פשוט מעדן דליקטס. אוקיי, איך יצא? היה טעים? היה טוב? את האמת, מרוב שהתעסקתי עם האוכל וזה, לא ממש היה לי חשק לאכול, אתה יודע, בישול וזה מוציא את התיאבון, אז נתתי את הכל לכלב שלי, הוא נהנה מכל ביס, באמת ראו עליו שהוא יתענג. וזה אותו כלב שסיפרת לי כן, לפני שבוע הוא מת בשיבה טובה. טוב, בוא נמשיך. אני כבר ממש נסת רבע, אז ספר לנו רוברטו מה אתה מכין לנו היום. טוב, היום אנחנו נכין תבשיל מאוד מיוחד לפי מתכון מאוד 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 סודי שמצאתי בפייסבוק. דבר ראשון, אנחנו נכין את הציר של הרוטב כמובן, זה ציר, הנה בבקשה קצת בשבילך, זה ציר על בסיס קצפת כמובן. אנחנו נתעסק ברכיבים, כמובן רכיבים טבעיים בלבד, גזר, בפנים, בצל, לא צריך לקלף, אל תדאגו, זה בסדר, הקליפה זה מלאה בוויטמינים ובריאות.
אנחנו רק צריכים פה ביצה, קצת קמח, תבלינים כמובן, חסר לנו עגבנייה, וכמובן המתכון, הרכיב הסודי שלנו, שזה המשמש. יש לנו פה משמש. תודה רבה לך, אנחנו רק צריכים את הגרעין אז. ודאי. זה בריא, זה בסדר. כן, תודה לרוברטו, בהחלט נראה מבטיח. אנחנו נחזור אליך יותר מאוחר, חמודי, ונאכל מהמטעמים שאתה מכין לנו. ועכשיו נעבור לפינת האורח המיוחד שלנו, והפעם הסקסולוגית דוקטור אורלי וייס-רועי, שכבר מחכה לנו. שלום לדוקטור אורלי וייס-רועי! שלום מפלטה. אורלי, הזמנו אותך אלינו היום כדי שתראי לנו כיצד ניתן להפוך כל סיוט של עקרת בית לחוויה מענה! זה נכון מאוד. ובכן, הבאתי עימי מגוון מוצרים שבכל בית תמצאו. דבר ראשון, יש לנו את המאבק. עם המאבק את יכולה לעשות שני שימושים. יש לך את החלק הרך ואת החלק הקשה. עכשיו, זה למתחילות. מוצר שני שהבאתי הוא הפלאפון, והוא בהחלט פלא מופלטה. כשאת שמה אותו על רטט תוכלי להשתמש בו בשימוש חיצוני או פנימי, וכדי להנעים את כל הדבר הזה את תוכלי לשים את הרינגטון המועדף עלייך, וככה החוויה תהיה בכלל מופלאה. נכון! לי למשל יש למטרה הזאת בדיוק את הרינגטון מי דינג דינג דונג! סליחה. אוקיי, בנוסף הבאתי גם את הכפפות הגומי הכי פשוטות שיש, חזקות במיוחד. את רוצה להרגיש? ויש לך שם 5 אצבעות, זה אומר 5 פריטים שונים. את יכולה ירקות, פירות, תלוי מה את יכולה להכיל, וליהנות. לי למשל יש ידיים גדולות מדי, אז לכפפות שלי נכנסת דלורית שלמה. המוצר הבא שהבאתי הוא בוא נגיד הכי קשה או מסובך. הוא קצת מסוכן, זה לא ממש בריאותי מי שלא יודעת להסתדר. וזה מרתק ביותר, אבל חבל שנגמר לנו הזמן. תודה רבה לדוקטור אורלי וייס-רועי! בהחלט מידע שימושי, ולי לא יודע מה איתכם, זה פתח את התיאבון. בוא נבדוק מה שלום רוברטו השף שלנו. ייי! וואו, רוברטו, נראה שהכנת לנו משהו ממש דליקטס. כן, כפי שאת יכולה לראות, הודית עם המצרכים שהשתמשנו בהם, כמובן פפריקה וביצה ועגבניה, הכנו את המעדן המוכר בתור פיתה עם חומוס. זה בעצם מעדן מזרח תיכוני, עשוי מגרגרי חומוס וקמח ופיתות. כן, תתכבדו, בבקשה, אל זה ממש נהדר, אני כבר ממש לא יכולה לחכות ולבלוס. אז נראה לי שפה אנחנו נסיים את התוכנית שלנו להיום. תודה שהייתם איתנו, ונתראה בשבוע הבא!